הסבר איך לבדוק אם הפרקט שלנו הוא בגמר שמן או בגמר לקה. מה שקורה זה, בצד ימין יש לנו פרקט בגמר לקה, בצד שמאל יש לנו פרקט בגמר שמן. הלקה היא שכבה שיושבת על הפרקט. זאת אומרת שאם אנחנו ניקח סכין וננסה לגרד קצת את הפרקט, אתם מיד תראו מין שכבה ומין אבקה כזאת שיוצאת לנו מהפרקט. נעשה את זה שוב שנוכל לראות. אנחנו עושים ככה ומגרדים אותו קצת, יכולים לראות את האבקה שיצאנו, שבעצם גירדנו את שכבת הלקה. זה כמו מין אבקה שיושבת על הפרקט. לעומת זה, אם אנחנו ננסה לגרד את השמן, מה שיקרה זה שלא תצא שום אבקה, ואנחנו נראה שאנחנו מגרדים את צבעי העץ. מה שיש לנו פה זה לא אבקה, אלא סיבים של עץ. זה אומר שהעץ מתפורר לנו. אוקיי? כשאנחנו מגרדים לקה, יוצא לנו אבקה, שאנחנו מגרדים בעצם את השכבה של הלקה העליונה. כשאנחנו מגרדים עץ, אנחנו רואים שלא יוצא לנו שום אבקה, אלא אנחנו מגרדים את העץ עצמו.